for. כאילו אנשים מתגעגעים נגיד למה שעשיתי בעבר, או לאובייקטים, או לציורים עם דימויים ודברים כאלה, הם אומרים לי תחזור למה שעשית פעם, אנשים אהבנו את מה שעשית. וכאילו דווקא ההתלהבות, השמחה, ההפתעה, הבלבול, זה לדעתי הצעה הכי מעניינת, שמעניינת אותי. הרגע הכי מפעים, או אוסף הרגעים המפעים, וכל פעם להתרגש מחדש. זה הדבר היפה בציור. להמציא צורות, לראות צורות, לחלום על צורות, ובעצם הציורים הם, ולדבר באיזה מין קול שהציורים האלה הם כל כך חלשים, שזכרת בית חרוצה עם מקליט יכולה לנגב אותם ולמחוק אותם בבוקר שנקע את העבר. אני אמור מזה. תראה, הוא מפתיע אותי. הוא מפתיע אותי אפילו באיך שבעצם שני הכתמים האלה נוצרו. והכתם השני התחיל ממש מטעות. זהו, זה שתי הנקודות. וזה חוגג. ואני חשבתי שאני אעשה בכלל משהו אחר. זה מדהים. טוב, אני בכלל לא נותן לו לעבור. יש איזו ציפייה שהדברים יצאו משליטה, אבל מצד שני הרצון הוא באיזשהו מקום להיות שאתה תהיה הזה ששולט. זה סוג התחרות המוזרה בלאן הדברים זורמים או יזרמו בסוף. זה הסוג של המוזרות של הדברים בעולם. גם ציור הוא חפץ מת בסופו של דבר, שכבר התרבות השליחה אותו החוצה. האם באמת זה מת או שזה... ובעצם מה הזכות בכלל להתעסק בזה או לעשות את זה עדיין או להתרגש מזה? התשובה שלי בזה שאני עושה. בחלק מהציורים יש איזו מין ציפייה שזה יהיה מין ציור שעשה אותו הטבע, שככה הוא נעשה. וכשהוא על הרצפה אז הוא באמת הוא מין קרש מוכתם. וכשהוא עולה לקיר הוא הופך להיות באמת ציור, וזה הפלא הזה, זה החידה המדהימה.